אני חוטאת בזה. נו באמת! והיא מייצגת את ישראל. הולך להתחיל ולוגמס. וואו, מה זה, כמה ממתקים? מה? שאני סופר מתלהבת, רוצה לעבוד איתי. בוקר טוב חברים, אז אני מתאפרת לי כי אני רוצה ככה לצלם מלא טיק טוקים ושורטים שבא לי לצלם, אז מוזמנים להירשם לערוץ כדי לראות את השורטים האלה. גם לערוץ הראשי אני מעלה מלא שורטים, כאילו ליטרלי כל יום. היום הולך להיות לי יום עבודה מהבית, שאני מאוד אוהבת את זה. עוד מעט 8:30, האמת אני התעוררתי 7, ואתם מכירים את זה שאתם קמים מוקדם יחסית, והדבר הראשון שאתם עושים זה לגעת בפלאפון, שאני יודעת שזה לא טוב, אבל אין מה לעשות, אני חוטאת בזה. מפה לשם אני שמה לב שאני כבר איזה שעה שלמה בפלאפון, סתם שורפת זמן. אתם יודעים, כזה ברשתות החברתיות, עושה דברים שהם כיף, ברור, אבל הם לא מקדמים אותי לשום מקום בחיים. זה פשוט קצת מבזבז לי את הזמן, כי אני כן רוצה להספיק היום המון דברים לפני שיחשיך, כי כמו ששמתם לב, אנחנו כבר בשעון חורף. זה קצת דופק לי, כי כמו שאתם רואים, אני משתמשת בסרטונים שלי בתאורת יום, אז אני מאוד מסתמכת על האור שמש. וואי, ותמיד שמתחיל להחשיך, אני מתחילה להיות, מה זה עייפה? זה כזה נותן אותות לגוף שלי, גורם לנו ככה להתעייף. אולי אני אשאל את הצ'אט GBT, למה אנחנו עייפים כשחשוך? הסיבה שאנחנו מרגישים עייפים כשחשוך קשורה לשעון הביולוגי שלנו, בדיוק. ממש לומדים ממיכל. כשהשמש שוקעת ונהיה חשוך, המוח שלנו מקבל אותות, מה שאמרתי לכם, שמאותתים לו שהגיע הזמן להירגע ולישון. אין, אני זכרתי בערך. חשיכה מגבירה את ייצור ההורמון מלטונין, נכון, זה ההורמון שחשבתי עליו, שמסייע בהכנה לשינה. זהו תהליך טבעי שמבסס את המחזור היום לילה שלנו. לכן כשחושך יורד, אנו נוטים להרגיש עייפים יותר, מכיוון שהמוח מתחיל להפיק יותר מלטונין ולהכין אותנו לשינה, גם אם לא תמיד יש לנו סיבה פיזית או מנטלית לעייפות. אין, בול, זה ההסבר. תודה רבה לצ'אט GBT הזה. מיכל, הדבר הראשון שהיית צריכה לעשות בבוקר זה לסדר את המיטה. בוא נעשה טרנזישן קל, כמו שאני אוהבת. 3-4 ו... טאדה! היום הלכתי על הלוק הספורטיבי, ככה זה יעשה לי חשק ללכת לחדר כושר. זמן לפרק בקבוק מים. אני הולכת להיות כל כך הרבה זמן בשירותים אחרי זה. אתם זוכרים פעם אני חטאתי והדבר הראשון ששתיתי בבוקר זה קפה. אין בעיה לשתות קפה, פשוט קודם שתו מים. למה סנטה קלאוס תמיד לבוש אדום לבן? אוקיי, זמן להפסקונת קצרונת. כי אני רעבה, ועוד לא אכלתי ארוחת בוקר. לאחרונה אני אוכלת בבוקר, או ככה מקושקשת עם ירקות, או שיבולת שועל, כמו שאמרתי לכם לאחרונה. אלו הארוחות הקבועות שלי. וואי, אתם מכירים את הטרנד הזה בטיק טוק של וייט? אז יש עכשיו טרנד כזה שכל אחד אומר בשפה שלו, ואני עשיתי אחד בעברית שדי הצליח לי. עכשיו מה שתקוע לי בראש כל הזמן, חכה, הם לא אוהבים אותך כמו שאני אוהבת אותך, חכה. אין, בכל תקופה יש לי שיר אחר שאני מזמזמת בראש. וואי, פעם לא אהבתי להוסיף פלפל למאכלים שלי, והיום, like girl, I need some. לא יודעת, הטעמים שלי השתנו. פעם חריף היה הורג לי את הלשון, והיום אין לי בעיה ככה פיקנטי. אבל לא חריף למות, כן? עם כל הכבוד, אני עדיין לא אמא שלי. וואי, אמא שלי מסוגלת לאכול את החריף הכי חריף בעולם. תראו איך... נו באמת! רציתי להראות לכם איזה יפה אני ככה מקפיצה את העגבניות. במקום זה לכלכתי את הרצפה, ניקיתי. ניקיתה? סתם. מוש מוש, זה מוכן. קפה קר ליום מאושר. ימי אין מי טאמי. לאחותי ענבל יש היום יום הולדת. היא בטח לא רואה את הוולוג הזה. היום זה 6/11. היא מזל הקרב. יש לה יום הולדת שבועיים אחריי, למרות שנולדתי שנתיים לפניה. היא בת 28 היום. אומייגאד.
אני זוכרת כשהיא רק נולדה, אני לא באמת זוכרת כשהיא רק נולדה, אני הייתי בת שנתיים, אבל לא, אני זוכרת שהיא הייתה ילדה קטנה, זה כאילו, אין, האחות הגדולה תמיד מרגישה כזה שהאחיות שלי תמיד תקועות באותו גיל, נגיד יעל וסיוון, התאומות, בשבילי הן עדיין בנות 12. וואי, זה מצחיק, תמיד שוכחים שיש לי עוד אחות, כאילו, את ענבל, שהיא האחות השנייה, כי לרוב היא לא מופיעה בסרטונים, לא מאיזה סיבה דרמטית, כן? דווקא אין לה בעיה להופיע. פשוט, אתם יודעים, יש לה את החיים שלה, לפעמים היא לא יכולה. יעל וסיוון כן עושות רשתות חברתיות, ענבל פחות עושה, היא יותר עושה כזה באינסטגרם, היא רוקדת, למי שלא יודע. היא משתתפת בכל מיני תחרויות בחול של ריקודי בצ'אטה, והיא מייצגת את ישראל, שזה ממש מרגש. ויצא לה כמה פעמים לזכות בכל מיני מקומות. חוץ מזה היא גם לומדת תואר בפסיכולוגיה. ואוי, למה אני מלחלכת? נו, באמת. אז אינבלו, שאם את רואה את זה, מלא מלא מזל טוב, שתגשימי את כל החלומות שלך. טוב, האמת שכבר שלחתי לברכה, ברשותכם, בתיאבון. טוב, סיימתי את ההפסקונת שלי, תראו מה השעה, 11:11, אומייגאד, מי חושב עליי? וואי, איזה יפה השומר מסך שלי, לקחתי אותו מהפינטרסט, מושלם, אני מתה על שומרי מסך כאלה שנותנים מוטיבציה, מה אני עשיתי? צילמתי מסך, כזה כושר, לעבוד, לאכול אוכל מזין ובריא. יאללה, בוא נמשיך לצלם. תגידו לי אם אתם רואים אותי מדרגת כל מיני דברים בערוץ הראשי. אני מכורה ללדרג דברים, זה פשוט כזה כיף. מדרגת סדרות ישראליות, וואי, האמת שלא ראיתי אליפים, אז אני אדרג את זה מקום 10, למרות ששמעתי המלצות, אספו, ראיתי כמה פרקים בקטנה, לא אהבתי כל כך, אני אתן לזה מקום 9. אומייגאד, השמינייה, אימאלה, וואי, זה אהבת חיי. אז עוד פחות מחודש הולך להתחיל ולוגמס, שאני מה זה מתרגשת לגבי זה. מלא מכם כאילו רושמים לי, וואי מיכל, איך אנחנו מחכים לזה כבר. למי שלא יודע מה זה ולוגמס, אז אני פשוט אשים לכם כאן בתיבת מידע למטה את כל הפלייליסטים של כל הוולוגמסים משנים קודמות. תמיד ביום הראשון של ולוגמס אני מסבירה מה זה למי שלא יודע. עכשיו אני אתחיל לתכנן את הלוז לכל יום. כי באמת הולך להיות חודש דצמבר סופר עמוס, ואני מה זה מקווה שבדקה ה-90 לא יקרה איזה משהו, כדי שאני כן אוכל לעשות השנה ולוגמס, כי שנה שעברה מה זה התבאסתי שלא עשיתי ולוגמס בגלל המילואים, אבל בסדר, אין מה לעשות, כאילו, יש דברים הרבה יותר חשובים מזה. אם יש לכם גם דברים שהייתם רוצים שאני אעשה בוולוגמס הזה, תכתבו לי כאן בתגובות, ודרך אגב, אני כל השנה מתלבטת אם להחזיר את זה לשם ולוגנוקה, כי יש כמה שאמרו לי שהם לא אוהבים את זה שהחלפתי את השם לוולוגמס. אני אגיד לכם מה, מן הסתם שאני חוגגת חנוכה, אני לא חוגגת קריסמס. אבל אין מה לעשות, וולוגמס זאת מילת חיפוש הרבה יותר פופולרית, ובגלל זה הרבה יותר כדאי לי, כאילו כדי שלאנשים יהיה יותר קל למצוא את זה, ולהגיע אליי, זה פשוט לכתוב את המילה וולוגמס, הבנתם? זה גם הרבה יותר מוכר. אני יוצרת תוכן, המטרה שלי זה שכמה שיותר אנשים יגיעו לתוכן שלי. יש לי רעיון, תגיבו אימוג'י של לב כחול אם אתם רוצים שאני אחזיר את השם לוולוגנוקה, ותגיבו אימוג'י של לב ירוק אם אתם רוצים שאני אשאיר את השם וולוגמס. יס קווין! הגיע אליי משלוח שאני ממש מתרגשת לפתוח אותו, כי זה של חברי היקר מקס בחמן, שבטח אתם מכירים אותו מהטיק טוק בתור מקס מלך הגומי, והוא עשה שיתוף פעולה ביחד עם טאסה, הבית של הממתקים, והוא הוציא איתם בעצם מארז ממתקים, מן הסתם, שזה הכי מתאים לו. אני מתארת לעצמי שיהיה כאן מלא גומי, כי הוא פשוט מכור לגומי בקטע שאתם לא מבינים, והאמת שזה לא קמפיין או משהו כזה, פשוט הוא שלח לי את המארז שלהם ביחד איתו, ובגלל שהוא חבר ובא לי ככה להרים לו, אני פשוט אוהבת לראות את חברים שלי מצליחים ומגשימים את עצמם. וואי, זה נראה כזה כמו מזוודה, יש כאן ידית. כאן רשום את המשפט שלו, שהוא תמיד שואל אנשים, גם אותי פעם אחת הוא שאל, איזה גומי אתה אוהב? גם מאחורה יש. עיצוב חמוד, מקס!
האמת שאני ממש רוצה לטעום את הממתקים שיש כאן. אני אדרג את הממתקים. אני אשים לכם בתיבת מידע למטה קישור של המארז הזה, למי שרוצה לרכוש. וואו, הולך להיות כאן בלגן. וואו. מה זה, כמה ממתקים, יא מגזים. כמה סוכר. זה כבר ניסיתי בשורטס, אם ראיתם. נודלס פודינג כזה. זה בטעם קוקוס וזה בטעם מנגו. אם אתם רוצים לשמוע את הדעה הכנה שלי על זה, לכו לשורט. אני אשים לכם קישור. זה מגניב. מעברר של M&M. אני לא רואה פה סוללות. אז על מה זה עובד? לא הבנתי. כי זה עובד. כאילו, כרגע בחורף זה פחות יעזור לי. או, מה זה? לייס בטעם ליים? אומייגאד, זה נראה כזה מוזר. מאיפה זה? יפן? אני חייבת לבדוק את זה. זה נראה קצת כמו פרינגלס. מגניב שאפשר פשוט להוציא את זה ככה. ככה זה נראה. אוקיי. בונה זה... מעניין. הם מרגישים את הליים בצורה עדינה, לא חזקה. מ-1 עד 10, 7? הדבר הבא שיש כאן זה כמובן גומי. סוכריות גומי בטעמי פירות. זה נראה כמו מוח. יש כאן אחד כזה. יש בפנים מילוי כזה. רשום שזה חמוץ, אבל זה לא חמוץ לי. זה ממש מתוק. זה היה טעים. תפוז? אין לי מושג. זה נגיד בצבע ורוד. המילוי כאן... אדום, תות, צהוב, בוא ננסה. גם המילוי צהוב, לימון, מאחד עד עשר, גם שבע. מה? גומי ענק שנראה כמו שלט פלייסטיישן, כאילו גיימינג. אני חושבת שאני אעשה על זה סרטון בשורט. גומי ענק בצורה של קולה. טוב, אני גם אצלם את זה לשורט. עוגיות ממולאות קרם בטעם עוגיות ושמנת. יש על זה ציור של פנדה. רק שהציור נראה קצת עקום, אני חייבת להגיד. יש בפנים מילוי לבן. זה השמנת. העוגיה עצמה היא כזה בטעם שוקולד. זה ממש טעים, זה מרגיש קצת כמו קורנפלקס. מ-1 עד 10 אני אדרג את זה 8. גומי שנראה כמו תפוח. ואפרסק. זה ריח חזק של אפרסק. זה כזה סופר רך. זה ג'לי כזה. וואו, תראו את המילוי. וואי, זה ממש טעים, אני הייתי בטוחה שזה יהיה דוחה. אני רוצה לבדוק איך התפוח. זה ממש בטעם של מיץ תפוחים. אני אתן לזה 7.5 מתוך 10. צילמתי טאמבנייל. בואו ננסה את הגומי שנראה כמו עיניים. וואי, יש לנו כאן כל מיני עיניים. הכתום, אדום, כחול, הירוק. תראו איזה קריפי זה היה מאחורה. וואי, זה גם סופר ג'לי. נראה לי זה ממש אותו דבר. ככה זה נראה. מוכנים? כאילו יוצא דם מהעין. בטעם תות. וואלה, אהבתי. אני גם אדרג את זה 7.5. ה-M&M בטעם שוקולד. אני כבר מכירה את הטעם של זה, אני שרופה על זה. גם בטעם חמת בוטנים, אני חולה על זה. אכלתי מלא כאלה, אז אני לא אתם. Warheads, שזה סוכריות קשות חמוצות. זה מגיע ככה. יש כאן ירוק, אדום, ורוד וכחול. זה מגיע בתוך שקיות קטנות. בואו נראה. זו סוכריה כזאת. או, זה חמוץ. זה בטעם בלו רזברי, שאני מאוד אוהבת. הטעמים האחרים... אוי, עברות בטעם אבטיח, אני לא אוהב את זה. האדום זה בלק צ'רי והירוק בטעם תפוח. אני אדרג את זה 6.5. הורדתי נקודות על זה שיש לזה קצת טעם של אבקת כביסה. ולא ניסיתי אבקת כביסה, פשוט לא יודעת, יש שם טעם קצת מוזר. גומי הזה שנראה כמו סושי, חבל שזה לא סושי אמיתי. בא לי לטעום את זה. בוא ננסה גם את זה. בואו ננסה את הדג. או, זה יותר טוב. אני אדרג את כל הגומי הזה 5.5. מייק אנד לייק, אחד בטעם סאואר לימון. טוב, אתם יודעים מה זה, אני לא צריכה להסביר. אני מתה על מייק אנד לייק. זה בטעם לימון חזק, זה ממש ממש חמוץ. 4 מתוך 10. מייק אנד לייק בטעם תפוז, שהאמת אני מאוד אוהבת תפוז. זה מן הסתם כתום. זה הרבה פחות חמוץ, וזה ממש בטעם תפוז חזק. את התפוז אני אדרג 8 מתוך 10. סוכריות קופצות בטעם ליצ'י. זה מגיע ככה.
ומלא סקיקונים. שקית חמודה קטנה, כאן יש לנו אבקה. וואו, איזה מגניב! איזה סמר. פחות אהבתי על הטעם של הליצ'י, אז אני אדרג את זה 5 מתוך 10. סוכריות גומי של נמו. יש כאן את נמו, שכחתי איך קוראים לחברים שלו. בואו ניתן קודם את נמו. וואו! גם את הדמות הזאת. בונה! ואני איתם גם את זה. אני אדרג את זה 7.5 מתוך 10. זהו, אני רואה שטעמתי כמעט הכל. אני לא זוכרת כמה דירגתי את הלייס הזה, אבל אני חושבת שאני אעלה לו את הניקוד ל-9 מתוך 10, כי זה פשוט ממש ממכר. וואי וואי, נראה לי, אני הולכת לסיים את זה היום. אני מעלה את זה ל-10 מתוך 10, סורי. די, מיכל, את חייבת להפסיק, די. אני לא יכולה, אני ממכר, אימאלה. לא, אני חייבת להשאיר את זה לניקיטה, שהוא גם איתם. אוקיי, השעה עוד מעט 3:30, ויש לי פגישה בזום. שומעים אותי? Recording in progress. היי, מה נשמע? בסדר, היי מיכל. סיימתי את הפגישה. זה היה איזשהו לקוח מאוד גדול, שאני סופר מתלהבת, רוצה לעבוד איתי על איזשהו משהו סופר מגניב. רגע, הסוכן מתקשר. וואלה, אני מקווה שזה יצא לפועל. זה משהו שאני אישית משתמשת בו מלא. בכל מקרה, עכשיו אני יוצאת לחדר כושר, אז בואו איתי. אני סיימתי, למה אני עושה ככה? אני סיימתי גם. הייתי בפילאטיס, התקלחתי, ניקיץ' חזר מהעבודה, עכשיו אנחנו אוכלים לנו ארוחת ערב ונראה טלוויזיה, אז בתיאבון לנו. בתיאבון, אל תשכחו לחייך. ביוש!